כמה קל ללכת לאיבוד בתוך השיגעון הזה, כשרקום של הכביש מפריד בין תהום טירוף לקצה שפילות. עומדת מהצד ומתבוננת במצב עיניים כוחות שכלום לא רואות ומוסכמות חברתיות שמותר ועשור מהן שוות בכלל. יושבת עם הארץ ומתכננת מפה ועד מחר מחדורות מלאות בכתב לא מוכר ורק יושבת ובוהה, יודעת שצריכה לקום וליישם אבל לא יכולה. כמה פעמים נפתחתי להחלים, כמה הבטחות והחלטות מיד הפרתי, יודעת שזה הכל בתוך הראש, הראש כבר לא בסדר ורק החרב מתנדנד והיד אותו לופתת. אך מה יהיה אם קודקי יפקע מתחת כפותיי ואשקע את הום טירוף שמעליי, רק זה שפיות נשאר. כי מלא
בלי חילוך, נפסיק להרגעה דמי מאז ועד היום בין רלטון ומבחינה. אפשר לסתור.